אנחנו ממשיכים עם משוואות דיפרנציאליות. בואו נזכר בקצרה מה הספקנו ללמוד בשיעור הראשון. דיברנו על מיון של משוואות דיפרנציאליות, דבר מאוד מאוד חשוב. תיארנו 3 קריטריונים, לפעמים אנחנו נוכל לאפיין כל משוואה. אמרנו שנוכל למיין את המשוואה לפי רגילה או חלקית, לפי סדר המשוואה ולפי ליניאריות של המשוואה. 3 קריטריונים. הגדרנו מהו פתרון של המשוואה, ועברנו למשוואות דיפרנציאליות מסדר ראשון. אמרנו שאין שיטה אוניברסלית שמתאימה לכל משוואה, ואז אמרנו שאנחנו נתאר כמה סוגים חשובים של משוואות, ובכל סוג נפתח את השיטה הנכונה. התחלנו ממשוואות ליניאריות, משוואות יחסית קלות. רשמנו משוואה בצורה הכללית, לאחר מכן בצורה הסטנדרטית, כאשר המקדם אצלנו נגזרת y' שווה ל-1. דנו בשני מקרים פרטיים, ולאחר מכן במקרה הכללי פיתחנו שיטה נורא נחמדה שקראנו לה גורם אינטגרציה, שמאפשרת לפתור משוואה ממש ב2-3 שלבים. ולאחר מכן דיברנו על דבר נורא חשוב.